שלום, אנחנו בפארק שוני, או פארק ז'בוטינסקי, מקום יציאה. מקסים לטיולים, כל האזור, אם זה לרמת הנדיב, זיכרון יעקב, בנימינה, גבעת עדה, כפר גליקסון, טיולי אופניים, טיולים רגליים, בכלל ברמת הנדיב, יש כל כך הרבה אפשרויות. ואפילו לפתח את היום באיזה ארוחת בוקר, או צהריים. משהו בטבע, הרבה שולחנות קקל, שקט, מים, שירותים בצד השני. קצת עתיקות מתקופה הרומית, ביזנטית, מיומס, כמו שאומרים. אז חג היין שהיה פה, חג המים, ששתו הרבה יין יותר נכון, יותר מדויק, פעם בשנה. אנשים באו להתפנק פה, כל הסביבה הקרובה אלינו, ולך תדע מה עשו פה באותו שבוע. בקבוצות שכמובן לא תהיה בן ספר במהלך הטיול עצמו. כאן אנחנו מתקרבים לשונה או שוני, במבצר הרומי הוותיק, שיש בו תיאטרון יותר נכון, יפה ומקסים, אז הכל מתחבר פה יחד. גם אנחנו מכירים את האזור של ההופעות. אבל בזמנו, של הרומאים, של גם תום היומס, שונה של סלים חורים, סמכורה, מחסנים, אזור של הריסים, זה היה בעבר, והיום, כמובן, אחד המקומות החשובים בשוני, זה המוזיאון של האצל, כמו שאפשר לראות, צריך לתאם כמובן, כמו שצריך, מכאן הייתה יציאה לכלא,